איפה הנשות השני? אצלי. טוב, אנחנו חייבים משהו, חייבים משהו, מה זה אחר אז? תודה. Morning time, in the sparrow and the seagull. טוב, עברנו את החלק הראשון, הקריטי. עדיין יש לנו משות אחד. נעטף פה מעודד, אני מנסה נווט, לא תמיד עוזר. חפשנו כמה פטל. רגע, חזק. על החיים ועל ה... הופה! טוב, וואו! עד הפעם הבאה. משות אחד בלבד. היה ממש כיף, יש לנו פאנצ'ר קטן, אבל חפיף. מילות סיכום.